היום נדבר בעזרת השם על כל ההלכות שנוגעות ללחמים של קורבן תודה אחרי שמקריבים את הקורבן. אנחנו יודעים שבקורבן תודה שאדם מביא, הוא מביא 40 לחמים. 40 לחמים, וחוץ מזה הוא גם צריך להביא בהמה. בהמה לקורבן. אז כתוב במשנה כך, מכולם היה נוטל 1 מ-10 תרומה. זאת אומרת, אחרי שהיו שוחטים את הקורבן וזורקים את הדם על גבי המזבח, היו מביאים 40 לחמים, לחמי תודה. מה עושים עם כל ה-40 לחמים הללו? צריך לקחת 1 מכל 10 תרומה, שנאמר, והקריב ממנו 1 מכל קורבן תרומה להשם. פירוש הדבר שהבעל הקורבן צריך להביא לכהן, או שהכהן לוקח 1 מכל 10, סך הכל 4 לחמים, שנאמר והקריב ממנו 1 מכל קורבן תרומה להשם. אז כמו שכתוב בפסוק, והקריב ממנו 1 מכל קורבן תרומה להשם, דורשת הגמרא כך, 1 שלא ייטול פרוס. זאת אומרת, הכהן שלוקח קורבן, צריך לקחת, לחמניה. לוקח לחם אחד מתוך כל 10 לחמים. אסור שהלחם הזה יהיה פרוס. למה? זה לא נקרא אחד. אם נפרס הלחם, למדנו בגמרא למעלה, אם נפרס הלחם לפני ששחטו את הקורבן, צריך להביא לחם אחר. צריך להביא לחם אחר כדי להשלים את ה-40. ואם נפרס הלחם אחרי השחיטה, לפני זריקת הדם, אז כל הלחמים פסולים. רק אם הלחם נפסל, אם נפרס הלחם אחרי שחיטה, אחד נפרס הלחם אחרי השחיטה, לפני זריקה, כל ה-40 פסולים. חסר ב-40, צריך 40. רק אם הלחם נפרס אחרי זריקת הדם, אז אתה יכול להחשיב שהוא מתוך ה-10 מה שהיה, ואומרת המשנה עכשיו, אם נפרס הלחם, כהן לא ייקח מזה. זאת אומרת, גם אם נפרס הלחם, אחרי שחיטה ואחרי זריקה, את הכהן זה לא מעניין. הוא יקבל שלם. בחצאים, יסתדר הבעל הבית. זאת אומרת, הקורבן הוא קורבן טוב. אם שחטת וזרקת ורק אחר כך נפרס, אז הקורבן עלה לרצון. חייב להביא את שניהם ביחד? מה זה את שניהם? גם את הפר וגם את ה... כן, הכל מגיע ביחד, בבית המקדש. כן. אז זה דורש את הגמרא במילה אחת. זה הולך ביחד. בגלל שזה הולך ביחד. הקורבן הולך ביחד עם הלחם. ברגע שאתה מביא את הלחם, צריך להיות הקורבן בשלמותו. ברגע שאתה מביא את הקורבן בשלמותו, צריך להיות לחם בשלמותו. וכיוון שהכפרה היא לא נעשית בשחיטה. הכפרה נעשית רק לאחר זריקת הדם. אז מאחר ועכשיו הלחם הזה נפסל, יש פה פגם. יש פה פגם, זה כאילו כמו מצאת המום בבהמה. אתה מומר בהמה, אתה יכול לזרוק את הדם? אתה יכול לזרוק את הדם. זורק את הדם, אם הכל כדת וכדין, אחר כך אתה יכול להמשיך עם שאר הלחמים. אומרת המשנה, נאמר בתורה, והקריב ממנו 1 מכל קורבן. אז במילה 1 אמרנו, זה בא לומר שאסור לקחת פרוס. מכל קורבן זה בא ללמד שיהיו כל הקורבנות שוות. שלא ייטול מקורבן על חברו. פירוש הדבר, אנחנו יודעים הרי שמביאים 10 מכל מין. 10 חמץ, 10 מצה, רקיקים, כל דבר מביאים מין אחד. אומר הכהן הזה, תראה, אני רוצה לקחת לך, אני אוהב רקיקים. אני אקח 4 רקיקים, ומהחמץ, מהמצה, אני לא אקח כלום. אתה אומר הרי שמותר לי לקחת 4 בסך הכל. אז מה אכפת לך אם אני לוקח, יש 4 סוגים, נגיד, שחור, צהוב, אדום, לבן. אז הוא אומר, מהשחור, אדום, צהוב, לבן, מגיע לו 1. הוא אומר, אני רוצה דווקא שחור. אני אקח 4 מהשחור. לא טוב. לא טוב. חייב דווקא מכל סוג. מכל סוג חייב לקחת. יפה מאוד. בדיוק. הוא לוקח מהרקיקים, אני לא קודם. מה? הוא לוקח מהרקיקים. לוקח אחד. הוא לוקח מכל המם, מכל... אבל רקיקים זה פיתים, אמר. לא. זה פתות אותה פיתים. רקיקים זה, כמו שאתה אומר, זה לחמניות רכות כאלה. אז הוא לוקח 1 מכל 1. או למשל, נראה בגמרא, גם כן, לדוגמה, אם יש לו מין אחד שהוא הכין ממנו רק 5 לחמים.
יש מציאות כזו. מסוג אחד להכין חמש, ומהסוג השני להכין 15. להכין 15 לחמים. זאת אומרת, או, יפה מאוד. אנחנו יודעים שצריך 10-10. אתה לא יכול לזייף לזה. אז הוא רוצה, אומר, אני אכין 5 מזה ו-15 מזה. אז הדין הוא שאי אפשר לעשות דבר כזה. צריך דווקא מכל קורבן, כל מין צריך להיות שווה בשווה. הלאה ממשיכה המשנה, לכהן הזורק את דם השלמים, לא יהיה. מי מקבל את הלחם הזה? אומרת המשנה, הכהן. הכהן הוא זה שמקבל. איזה כהן? כהן שהתעסק עם הקרבה של הקורבן. הקורבן שהוא הביא זה קורבן שלמים. אותו כהן שהתעסק עם הקרבת הקורבן, הוא קבל פרס. בדיוק. השאר נאכל הבעלים. השאר נאכל הבעלים. זה כתוב בתורה, הלחמים הללו מותרים. מותרים לכהנים, למשפחה שלהם, ושאר הלחם מותר באכילה לכל עם ישראל. כל עם ישראל כמובן אוכלים את זה, אבל רק בתוך ירושלים. קורבן, תרומה להשם. מכל קורבן, מה זה קורבן? מה זה? למה לכהן? אחד מכל קורבן, מה זה אחד? תרומה להשם. או, אז דורש... למה לכהן? או, אז זה דורש את הגמרא, אתה מעיד, הרב מציין, יפה. שמקריבים את זה לגבי המזבח. כן, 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 זה בשביל זה יש את הגמרא, הגמרא תתייחס שתרומה להשם, אין הכוונה ששם את זה לגבי המזבח, אלא הכוונה שהכהן אוכל, וזה נחשב כאילו זה הוקרב על גבי המזבח, זה תרומה להשם. הערה נכונה, כן, נראה בגמרא בזאת השם. תנו רבנן, עכשיו הגמרא מרחיבה את הנידון הזה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, כתוב בפסוק, והקריב ממנו. מה זה ממנו אומרת הגמרא? מן המחובר. זאת אומרת, מה מחובר? אפשר להקריב מדבר שמחובר? ודאי שלא זה הכוונה. הכוונה היא שכל הלחמים צריכים להיות באותו כלי, כאילו הם מחוברים, בשעה שמפרישים, אותו מגש, בדיוק. אותו מגש בשעה שמפרישים ממנו את, את האחד לכהן. אחד, שלא ייטול פרוס, צריך לקחת שלם. מכל קורבן, שיהיו כל הקורבנות שוות, שלא ייטול מין הקורבן על חברו. תרומה להשם, איני יודע מכמה היא. זאת אומרת, כתוב לך שצריך לתת תרומה. כמה תרומה? לא כתוב. הנה, כתוב לך מעשר, אז אתה יכול להגיד מעשר, בואו של אחד... מה? עין טובה. אז יפה מאוד, אז אחד מ-40, אחד מ-50, אחד מ-60. גם לגבי לחם זה ככה, מתוך הלחמים, גם ככה. או שלגבי לחם, תמיד אחד מכל 10. או, אז אומרת הגמרא, איני יודע כמה. כמה תרומה? צריך לתת תרומה, אבל כמה? אומרת הגמרא, הרי נידן, נאמר כאן תרומה. ונאמר בתרומת מעשר, תרומה. גם לגבי מעשרות, כתוב לך, והרמותה ממנו תרומת השם. מה זה והרמותה ממנו תרומת השם? שם זה נאמר לגבי מעשרות. מה זה תרומת מעשר? תרומת מעשר זה נקרא, אנחנו יודעים הרי מעשר ראשון, משה, מי מקבל מעשר ראשון? למי נותנים מעשר ראשון? לא, לוי. לוי מקבל מעשר ראשון. הכהן מה מקבל? תרומה גדולה, יפה מאוד. תרומה גדולה לכהן, מעשר ראשון הלוי. אחרי שהלוי קיבל את המעשר ראשון, מה הוא צריך לעשות? צריך לתת לכהן. איך קוראים לזה? תרומת מעשר. הוא קיבל מעשר. מהמעשר שהוא קיבל, הוא מפריש תרומה. זה נקרא תרומת מעשר. הלוי, בדיוק. זאת אומרת, כל בן אדם צריך לתת מהפירות שיש לו תרומה גדולה לכהן. כמה זה מדאורייתא, כמה הוא צריך לתת? כמה זה תרומה גדולה מהתורה? עד מ-60. מהתורה? עד מ-60. לא. מהתורה? גרגיר. גרגיר. זה מהתורה. באו חכמים ואמרו? 1/100. לא. תרומה גדולה זה לא 1/100, תרומה גדולה זה גרגיר אחד. באו חכמים ואמרו, תיתן 1/50, עין בינונית, או עין יפה, 1/40, או עין רעה, 1/90. בעיקרון, מדאורייתא מספיק. אחר כך צריך לתת עשירית למעשר ראשון ללוי. הלוי, ממה שהוא קיבל, מפריש עשירית, נותן אותו לכהן. איך התורה קוראת למעשר הזה שהלוי נותן לכהן? תרומה. הלוי קיבל 10 תפוחים, מתוך 10 תפוחים צריך לתת אחד שלם לכהן. איך זה נקרא תרומה? יפה מאוד. זה מעשר בעצם, אבל הוא, בלשון התורה הוא נקרא תרומה. אומרת הגמרא, מה לעלם כשם שלגבי כהן שמקבל מהלוי, אומרת הגמרא זה 1/10, אומרת הגמרא, אף כאן 1/10, אז גם פה שכתוב לך תרומה, שצריך לקחת תרומה לתת לכהן מהלחם, כמה לחמים? תרומה. מה זה תרומה? כמו שכתוב לגבי מעשרות. לתת אחד. אומרת הגמרא, אולי לא. אולי אוקלח לדרך זו. אולי אפשר להגיד אחרת. נאמר כאן תרומה, ונאמר בביקורים תרומה. נאמר לגבי ביקורים, אנחנו יודעים ביקורים מה הם?
הפירות משבעת המינים, הפירות הראשונים, הם נקראים ביכורים. כתוב שם בתורה, שהפירות של הביכורים נקראים תרומת ידך. גם הם נקראים בלשם, בשם של תרומה. ביכורים נקראים בשם תרומה. אומרת הגמרא, שמה כמה הכמות שצריך לתת. גדל לו עכשיו פרדס מלא ענבים, מלא תאנים, תמרים, רימונים. כמה הוא צריך לתת עכשיו ביכורים לבית המקדש? הראשון. כמה זה באופן יחסי לכל הפירות? הכי יפה. אבל באופן יחסי. זניח. זניח, יפה מאוד. זניח, אבל אחד זה זניח, זה מדובר למאות ואלפים גם יכול לגדול. תלוי מה גודל המטע שלו. אומרת הגמרא, אז אם ככה, אם בעצם אין שיעור באופן יחסי, אתה לא לוקח את זה לפי מידה, יש לי פה 100, אז כנגד זה נותן 1, יש לי פה 200, נותן 2, לא, אין פה יחס. אז אומרת הגמרא, אין שיעור ביחס לכמות שצריך לתת בביכורים. אז גם פה אומרת הגמרא, אין אף כאן, אין לה שיעור, אולי גם פה אומרת הגמרא, לגבי הלחמים שצריך לתת לכהן מהלחמי תודה, אין שיעור, כמה שירצה שייתן. אולי כך נאמר, זאת אומרת, מצד אחד, יש לי אפשרות להשוות את... מה זה? יש הבדל. כן. לחמים, אתה רואה בעיניים, כן. על השולחן. כן. פרדס, יכול להיות... הוא לא יודע כמה המספר, כן. יכול להיות... אז מה טובה, שפה הוא יודע ופה הוא לא יודע. פה, אתה חייב, אתה יכול להבין בפנים... בסדר. אבל לא רואים שזה... כן, אבל בתורה לא כתוב שזה הסיבה, שבגלל שאני לא יודע בביקורים, בגלל זה תביא משהו קטן. אם היה הלכה שצריך את מעשר, אז בבקשה. סבלונות, תתחיל לספור כמה רימונים גדלו לך, כמה תאנים גדלו לך, ולפי זה תתן גם מעשר. כמו בכל פירות שיש לבן אדם. כל פירות שיש לבן אדם, מה בן אדם עושה? צריך לתת מעשר. בלי ביקורים, כל מעשר, מה אתה צריך לתת? צריך לתת 1/10, נכון? אז איך תעשה את זה? גם לסופר, יושב כמו שתגור, ייקח לו זמן, ייקח זמן, אבל זה מה שצריך לעשות. אז אומרת הגמרא, אם ככה יש לנו פה 3 דוגמאות. יש לנו מקרה של לחמי תודה, יש לנו מקרה של הפרשת תרומות ומעשרות, ויש לנו מקרה של ביכורים. אנחנו עכשיו מחפשים לדעת, לגבי לחמי תודה, כמה לחמים לתת לכהן. מצד אחד אתה יכול להשוות את זה לתרומות ומעשרות, לתת מעשר, 1/10. מצד שני אתה יכול להשוות את זה לביכורים. נותנים 1. או, אז שאלה כמה נותנים? אז אתה לא נותנים 1/10. אני יודע, שאלת הגמרא, שמה המקור לכך? כמה יכול לאכול את הכל לכהן? מי? הבן אדם, אז הוא מצרף עוד מזה. הוא הביא את החברים שלו, בדיוק. הביא את החברים שלו, יש מוכנים שם סעודה. כמו שלמדנו, שיש עניין... בדיוק, סעודה מצווה, שיחו בכל נפלאותיו. יש עניין לספר בשבחיו של הקדוש ברוך הוא. טוב, אז מצד אחד יש לנו דין כזה, מצד שני יש לנו דין אחר. מה ההכרעה? מה עושים על לחמי תודה? אנחנו אמרנו 1/10, מי אמר? אומרת הגמרא, נראה למי דומה. בואו ננסה לחבר את המכנה המשותף מה יותר דומה ללחמי תודה? האם דומה יותר הביכורים, או שמה דומה יותר המעשות? אומרת הגמרא, דנים תרומה שאין אחרי התרומה, מתרומה שאין אחרי התרומה. אל יוכיח ביכורים שיש אחריהם תרומה. אנחנו יודעים הרי שלגבי ביכורים, יש משנה מפורשת. אלו דברים שאין להם שיעור. מה כתוב? הפאה והביכורים. אז ביכורים, אנחנו יודעים, אין לזה שיעור. אחרי שמפרישים את התרומה מלחמי תודה, מה עושים אחר כך? הכהן לוקח את האחד. מה עושים אחר כך? הבעל הבית אוכל. הבעל הבית צריך לעשות עוד פעולה. הכהן צריך לעשות עוד פעולה. לא. לא. הוא אוכל והוא אוכל. כל אחד אוכל את שלו. מעשר ראשון, אחרי שהלוי מפריש תרומת מעשר, מה הדין? הוא אוכל את זה מיד. לא צריך לעשות שום הפרשה נוספת. אומרת הגמרא, ביכורים יש אחריהם תרומה. אחרי שהבעל הבית, קוצר את הביכורים מהשדה שלו, זהו, עכשיו הוא יכול לאכול את כל היבול? לא, לא. יפה מאוד, יש לו תרומה גדולה, יש לו מעשר ראשון, מעשר שני. אז אם כך אומרת הגמרא, לחמי תודה למה יותר דומה? לביכורים או להפרשת תרומות ומעשרות של הלוי? יפה מאוד. דומה ללוי, למה דומה ללוי? כי כשם של לוי אחרי שהפריש את המעשר שלו, הוא מיד אוכל. בלחמי תודה, אחרי שהישראל הפריש את הלחמי תודה, הביא לכהן, הוא מיד אוכל. מה שאין כן ביכורים, אחרי שהפרשת את הביכורים, אתה לא אוכל מיד. יפה מאוד, אתה צריך להמשיך. לכן אומרת הגמרא, אם ככה, כמה צריך להפריש מלחמי תודה? כמו במעשר. כשם שבמעשר אמרנו שמה זה 1/10, גם פה 1/10. אומרת הגמרא, אולי
אולי אבל אפשר להגיד אחרת. או כלך לדרך זו. דנים תרומה נאכלת במקום קדוש, מתרומה נאכלת במקום קדוש, ואל תוכיח תרומת מעשר שנאכלת בכל מקום. צד שני אומרת הגמרא, לא. אפשר לומר שתרומה, תרומה אומרת הגמרא, תרומה לא דומה ללחמי תודה. למה? לחמי תודה אומרת הגמרא, אפשר לאכול אותה איפה? רק בבית המקדש. לחמי תודה, איפה אוכלים אותם? בירושלים. בירושלים, יפה מאוד. הבעל הבית בירושלים. בירושלים, יפה מאוד. ביקורים איפה אוכלים? בירושלים. אבל המעשר שהלוי נותן לכהן, הלוי קיבל מעשר ראשון, נתן לכהן תרומת מעשר. איפה הכהן אוכל את זה? בבית שלו, איפה הוא גר? יפה מאוד, הוא גר בדימונה, בקריית שמונה הוא גר. הוא יכול לאכול. את התרומה שהוא קיבל מהכהן, הוא יכול לאכול איפה שהוא נמצא. אז אם כך, מה דומה יותר ללחמי תודה? הביקורים. כי את הביקורים איפה אוכלים אותם? רק בירושלים. לחמי תודה, רק בירושלים. והתרומת מעשר בכל מקום. אז שוב אנחנו בפלונטר. למה לדמות את הלחמי תודה? האם לדמות את זה לביקורים שאוכלים אותם רק בירושלים, או שמה לדמות את זה לתרומת מעשר? שבתרומת מעשר אין מעשר אחר כך. וגם בלחמי תודה אין מעשר אחר כך. אז מה עושים? אז הלחמי תודה... זה גם כן ביקורים תודה. יפה מאוד, אז זה דומה יותר לביקורים, אז דומה יותר לביקורים. אבל מצד שני אומרת הגמרא, אחרי שאתה מפריש את הביקורים, צריך להפריש עוד משהו שאתה יכול לאכול את כל היבול מיד. אתה צריך להפריש תרומות. אתה צריך להפריש תרומה גדולה, מעשר ראשון, מעשר שני או מעשר עני. נכון? זה בביקורים. ואילו בלחמי תודה, אחרי שהפרשת לכהן, צריך לעשות עוד משהו? אתה אוכל מיד. אז זה דומה? לא דומה. ובתרומת מעשר שהלוי נתן לכהן. הלוי נתן לכהן תרומת מעשר, הוא צריך לעשות עוד משהו הלוי? לא. לא. אז זה דומה אם ככה ללחמי תודה, שמיד אחרי שאתה מפריש, אתה מיד יכול להתקדם הלאה, לאכול. אז מצד אחד אתה צודק שזה דומה לביקורים, שאוכלים אותם בירושלים, מצד שני זה דומה יותר לזה, אז מה עושים? אומרת הגמרא תלמוד לומר, והקריב ממנו תרומה להשם. אומרת הגמרא יש פה גזרה שווה. אין לנו סברות, אין לנו ראיות, גזרה שווה. מה זה גזרה שווה? גזרת הכתוב. אם בתורה כתוב לך לגבי הלחמי תודה והקריב ממנו תרומה להשם, לגבי תרומת מעשר, גם כתוב בתורה, ממנו תרומה להשם. אומרת הגמרא, פה נאמר את המילים ממנו תרומה להשם. פה נאמר המילים ממנו תרומה להשם, גזרה שווה. אותו דבר, שכמו הדין שבתרומת מעשר, ש... נותן אחד מתוך עשר, הוא הדין בלחמי תודה, אחד מתוך עשר. למדנו, אומרת הגמרא, למדנו לתרומה שהיא אחד מעשרה. לוקחים אחד מתוך כל עשרה לחמים, נותנים לכהן. אבל, מה זה? מה הביקורים? הביקורים לא. הביקורים כמו שאמרנו, אתה לוקח חתיכה קטנה, לא צריך להיות באופן יחסי לשאר היבול. כאילו מפרדס. אחר כך תצטרך לתת מעשרות. אחר כך תצטרך לבדוק כמה גדל לך, אה? זה חשבון אחר כבר, יש מצוין. למדנו לתרומה שהיא אחד מעשרה, אבל אומרת הגמרא, איני יודע מכמה היא חלה. אומרת הגמרא, מכמה סולת זה כל חלה. הרי נידן כאן, נאמר כאן לחם. לגבי לחמי תודה נאמר בפסוק על חלות לחם. נאמר לאלן בשתי הלחם לחם, כתוב בשתי הלחם שבימים ושבועות נאמר, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה. אומרת הגמרא, מה לאלן איסרון לחלה, שיעור הסולת זה איסרון לכל חלה, אף כאן איסרון לכל חלה. לומדים מדין של שתי הלחם, שכל חלה, השיעור שלה, זה איסרון. אומרת הגמרא, או כלך לדרך זו, נאמר כאן לחם, ונאמר בלחם הפנים לחם, מה לאלן שני עשרונות, כל חלה מורכבת משני עשרונות, בלחם הפנים. אז אומרת הגמרא, אז גם כאן השיעור היא שני עשרונים לחלה. מה השיעור של לחמים של תודה? האם זה עשרון לכל חלה או שני עשרונים לכל חלה? לגבי הלחמים של חג השבועות, זה עשרון לכל חלה. אמרנו עשרון זה קילו וחצי, נכון? אז קילו וחצי לחלה. ולגבי לחם הפנים זה שני עשרונים, זה 3 קילו לחלה. אז אומרת הגמרא, השאלה היא פה, כמה אני צריך להפריש מכל חלה, לפי איזה חשבון? אומרת הגמרא, יש לי דין לגבי לחמי תודה, ודין לגבי לחם הפנים, ודין לגבי שתי הלחם. למה משווים את לחמי התודה? אומרת הגמרא, נראה למי דומה.
דנים מנחה בא חמץ עם הזבח, ממנחה בא חמץ עם הזבח. אומרת הגמרא, לחמי תודה זה חמץ, יש בו גם חמץ. ולגבי השתי הלחם, שתי הלחם אומרת הגמרא, זה גם כן לחמים של חמץ. אז זה דומה יותר לזה, מה שאין כן לחם הפנים, כל ה-12 לחמים של לחם הפנים, ממה זה עשוי? ממצה. כן, אבל עושים את זה מצה, לא אופים איזה חמץ. אז אומרת הגמרא, וגם אומרת הגמרא, אין בזה זבח, לא מביאים עוד בהמה, לא מביאים עוד קורבן עם זה. אז זה לא דומים, ככה לחם הפנים. כן, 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 כן. או אומרת הגמרא, וקלח לדרך זו, דנים מנחה בא מהארץ ומחוץ לארץ, מן החדש ומן הישן, ממנחה בא מהארץ ומחוץ לארץ, מהחדש ומהישן. מה פירוש הדבר? לחמי תודה. צריך דווקא קמח מהארץ. צריך דווקא תבואה חדשה. ודאי שלא, מאיפה שאתה רוצה. לחם הפנים. צריך להביא דווקא מלחם מן הארץ. או מאיפה שאתה רוצה. אז אומרת הגמרא, זה דומה אחד לשני. מה שאין כן שתי הלחם בחג השבועות, מאיפה אתה מביא? רק תבואה חדשה, רק מהארץ. אז זה לא דומה, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אז למה נשווה? תלמוד לומר ממושבותיכם, תביאו לחם תנופה שתיים. שאין תלמוד לומר, תביאו. למה כתוב הפסוק? ממושבותיכם, תביאו לחם תנופה. הפסוק כבר כתוב קודם, והקרבתם מנחה חדשה להשם. מאיפה? ממושבותיכם, לחם תנופה. למה כתוב ממושבותיכם, תביאו? או שכל מה שאתה מביא ממקום אחר, הרי הוא כזה. אומרת הגמרא, כל דבר שדומה אומרת הגמרא, לשתי הלחם, אומרת הגמרא, מה להלה ניסרון לחלה, הפקה ניסרון לחלה. אומרת הגמרא, כל לחם שאתה מביא אותו, כמו שאתה מביא את שתי הלחם, מה הפירוש? שתי הלחם שאתה מביא בחג השבועות, אתה מביא אותם לא לבד, אתה מביא את זה ביחד עם בהמה, ביחד עם קורבן. אז אומרת הגמרא, כל פעם שאתה מביא לחמים ביחד עם בהמה, תעשה השוואה ביניהם. כמו שאומרת הגמרא שמה, נאמר לי שצריך להיות איסרון לכל חלה, הוא עדים בלחמי תודה, יסרון לכל חלה. מה שאין כן אומרת הגמרא, בלחם הפנים, לא מביאים איתם עוד בהמה. אין לי עוד קורבן שבא איתם, לכן אומרת הגמרא, לא מחברים ביניהם, עושים השוואה בלחמי תודה, לשתי הלחם של חג השבועות, שצריך יסרון לך. אומרת הגמרא, אם הלאלן, שני עשרונות, אף כאן שני עשרונות, תלמוד לומר, תהיינה. אומרת הגמרא, כל אחד מעשרה לחמים, צריך להיות מיסרון של סולת.